ויקרא. וידבר יהוה אל משה לאמור. דבר אל בני ישראל לאמור נפש כי תחתה וסיגגה מכל מצות יהוה, אשר לא תעשינה ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם ויקריב על חטאתו, אשר חטא פר בן בקר טעמים ליהבה לחטאת. והביא את הפר אל פתחה אוהל מבועד לפני יהבה ושמח את ידו על ראש הפר, ושחט את הפר לפני יהבה. ולקח הכהן המשיח מדם הפר והביא אותו בו אל האוהל מבועדה. וטבל הכהן את אצבעו בדם והיזה מן הדם 7 פעמים לפני יהבה את פני פרוכת הקודשה. ונתן הכהן מן הדם על קרנבות מזבח קטורת הסמים לפני יהבה אשר באוהל מבועד, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מבועדה. ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו את החלב המכסה עליה כערב, ואת כל החלב אשר עליה כערבה. ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר עליה כסלים, ואת היותרת עליה כבד עליה כלובות יסירנה. כאשר יורה מישור זבח השלמים ויקטירם הכהן על מזבח העולה. ואת תעבור הפר ואת כל בשרו על ראשו ועל קרב וקרבו ופרשו. והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה אל מקום טהור אל שפך הדשן, ושרף אותו בו על עצים באש על שפך הדשן ישרף. ואם כל עדת ישראל יסגהו ונעלם דעבר מעיני הקהל, ועשו אחת מכל מצות יהבה אשר לא תעשינה והשמו. ונודע החטאת אשר חטאו עליה ויקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו בו לפני אוהל מבועדה. וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר לפני יהבה, ושחט את הפר לפני יהבה. והביא הכהן המשיח מדם הפר אל האוהל מבועדה. וטבל הכהן אצבעו בו מן הדם, והיזה 7 פעמים לפני יהבה את פני הפרוכת. ומן הדם ייתן על קרנות המזבח אשר לפני יהבה אשר באוהל מבועד, ואת כל הדם ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מבועדה. ואת כל חלבו ירים ממנו ויקטיר המזבחה. ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם. והוציא את הפר אל מחוץ למחנה ושרף אותו בו, כאשר שרף את הפר הראשון חטאת הקהל הוא. אשר נשיא החטא ועשה אחת מכל מצות יהבה אלוהיו אשר לא תעשינה בסיגגה והשם. ובהודה אליו חטאתו בו אשר חטא בה, והביא את קרבנו ושעיר עזים זכר טעמים. ושמח ידו על ראש השעיר ושחט אותו בו במקומם אשר ישחט את העולה לפני יהבה חטאת הוא. ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת דמו בו ישפוך אל יסוד מזבח העולה. ואת כל חלבו יקטיר המזבחה כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו בו, ונסלח לו בה. ואם נפש אחת חטא ושגגה מעם הארץ, בעשותה אחת ממצות יהבה אשר לא תעשינה והשם. או הודה אליו חטאתו בו אשר חטא, והביא קרבנו ושעירת עזים תמימן הקבע על החטאתו בו אשר חטא. ושמח את ידו על ראש החטאת ושחט את החטאת במקום העולה. ולקח הכהן מדמה באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח. ואת כל חלבה יסיר כאשר הוסר חלב מעל זבח השלמים, ויקטיר הכהן המזבחה לריח ניחוחה ליהבה, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו בה. ואם כבש יביא קרבנו לחטאת נקבה תמימה יביאנה. ושמח את ידו על ראש החטאת ושחט אותה לחטאתה במקומם אשר ישחט את העולה. ולקח הכהן מדם החטאתה באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח. ואת כל חלבה יסיר כאשר יוסר חלב הכסב מזבח השלמים, ויקטיר הכהן אותם המזבחה על אישי יהבה. וכיפר עליו הכהן על חטאתו בו אשר החטא, ונסלח לו בי.